דה חסידי קטמאה לה אבו נעימה באי לליה ואבו לאן באורייטה ואמרי ניטה לאחסנה ירותה קדישה לן ולפנן בטרן עלמין ואהו לליה. כנסת ישראל התעטרה עליי ובאתיה להזדב גבי במלכה ותרבי ומתעטרי על רשע יהודינו וזכן לאחי. הפירוש הוא כי החסידים המנדדים שינה מעיניהם ועוסקים בתורה בלילה, ועוסקים בתורה בלילה הזה מורישים ירושה גדולה להם ולבניהם בשתי העולמות, ואולי בגלל זה מקבלים שתי כתרים. ובזה הלילה כנסת ישראל שהיא השכינה מתעטרת עליהם ומתייחדת עם המלך בתפילת המוסף, ומאירים על אותם שסייעו אל האיחוד על ידי עסק תורתם בליל שבועות. בספר מתוק מדבש כתוב, ודע כי כל מי שלא ישן בלילה הזה כלל אפילו רגע אחד יהיה עוסק בתורה כל הלילה, מובטח לו שישלים שתתו ולא יראה לו שום נזק בשניים. כמו שכתב רבי שמעון בר יוחאי בהקדמה בראשית, וזה לשונו, דיפיק אהו שתה בשלם אין שם פלון, אלא שהוראת חיי האדם בשנה היא תלויה בעניין זה, כי אם לא ישן כלל ודאי שאל ימות בשנה היא, ודאי בזה. ולכן פשט המנהג הזה לי בישראל לעשות בתורה כל ליל חג השבועות. פה הוא מדבר על ליל חג השבועות שנשארים ערים כל הלילה, שיהיה כל הישועות. חג שמח, רזיאל היקר.